פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תישא, שנת תשע"ג. אנחנו נקרא, השבת הזאת גם נקראת בשם שבת זכור, על שם, סליחה, פרשת פרה, על שם פסוקים שנקרא בפרשת חוקת. אנחנו נתעסק בעזרת השם בשיעור היום בנושא פרה אדומה וחטא העגל, זה הנושא שנעסוק בו בסייעתא דשמיא. אבל לפני שנגיע אל חטא העגל וכפרת פרה אדומה, נעמוד על כמה וכמה הערות. פרשת השבוע, פרשת כי תישא, יש בה כמה וכמה נושאים. הוא מתחיל בנושא של מחצית השקל, קידוש ידיים ורגליים, משיכת הכהן גדול בשמן המשחה. הפרשה הזאת עוסקת גם לגבי ציוויים של שבת ומועדים, יש בפרשה הזאת גם את עניין הקטורת, אבל הנושא המרכזי שבפרשה הוא חטא העגל. למעלה ממחצית הפרשה עוסקת התורה בחטא העגל, החטא שעליו נאמר בפרשת השבוע, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. אומרים חז"ל, אין לך פורענות שבאה על ישראל שאין בה משהו מחטא העגל. האוזניים לתורה, כשהוא מתעסק בחטא העגל, שואל שאלה מאוד מעניינת, ואחרי זה ראיתי שגם הרלב"ג שואל את אותה שאלה, וגם בעל צרו המור שואל את אותה שאלה. לפני שהתורה פותחת את חטא העגל, עוסקת התורה במצוות שמירת השבת. ויאמר השם אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני השם מקדישכם. ומכאן כמה וכמה פסוקים, עד ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. אלה הפסוקים שעוסקים כאן בדיני השבת. מיד לאחר מכן עוסקת התורה בחטא העגל, תחילת פרק ל"ב, והיה רם כי בושש משה לרדת מן ההר, והתורה מתחילה לעסוק בחטא העגל. למעלה מ-70 פסוקים עוסקת התורה בחטא העגל, וחטא העגל מסתיים לאחר שהקדוש ברוך הוא מגלה למשה רבנו את 13 מידות של רחמים, ולאחר מכן עוסקת התורה שוב בנושא שבת ומועדים. אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוותיך למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יצאת ממצרים. משם עוסקת התורה בבכורות וחוזרת לשבת, ששת ימים תעבוד ובמשביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. וחג שבועות תעשה לך, עוברת התורה לחג השבועות. אומרת התורה, שלוש פעמים בשנה צריך לקיים מצוות עלייה ברגל, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון השם אלוקי ישראל. התורה חוזרת ועוסקת במועדים ובשבת. שואל האוזניים לתורה, שם ראיתי את זה פעם ראשונה, למה חטא העגל עטוף בשבת ובמועדים? הדבר שמקיף את חטא העגל, שבת לפניו ושבת במועדים אחריו. מה זה האריזה הזאת שיש מסביב לחטא העגל, מתחיל בשבת ועובר למועדים? זה שאלתו של האוזניים לתורה, וכאמור שם ראיתי את זה פעם ראשונה, ואחרי זה ראיתי שגם הרלב"ג וגם בעל צרור המור לרבי אברהם סבא, גם הוא כותב את אותו דבר. אנחנו בעזרת השם נגיע לזה בסיום השיעור בסייעתא דשמיא, אבל קודם לכן נעסוק קצת בפרשת פרה אדומה. הגמרא במסכת מגילה אומרת הגמרא, ובשלישית פרה אדומה. ארבע פרשות קוראים במהלך חודש אדר. הפרשה הראשונה היא פרשת שקלים, הפרשה השנייה פרשת זכור, אלה לפני פסח, ולאחר הפסח קוראים בתורה פסוקים בפרשת חוקת, פרשת פרה, ובעזרת השם שבת הבאה פרשת ויקל פקודי, אנחנו נוסיף למפטיר קריאה בפסוקים בפרשת בו, פרשת החודש. ומפטירים, אומרת הגמרא, ב"וזרקתי עליכם". ההפטרה היא "וזרקתי עליכם", נקרא בעזרת השם בשבת זו. כותב המשנה ברורה בסימן תרפ"ה, קוראים פרשת פרה אדומה בשבת קודם פרשת החודש, שכן הייתה שריפתה במדבר סמוך לניסן, כדי לחזות בה את ישראל באפר חטאת, מיד לאחר הקמת המשכן, כדי שיהיו טהורים ויוכלו לעשות הפסח בזמנו.
לכך קוראים פרשה זו להתפלל לפניו יתברך, שגם עלינו יזרוק מים טהורים במהרה. עצם הקריאה הזאת מהווה תפילה לבורא יתברך, שיערה עלינו רוח ממרומים, שנזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים, הקדוש ברוך הוא יטהר אותנו מהטומאה שלנו. זה דברי המשנה ברורה. השח, השפתי כהן בפרשת חוקת, שואל השפתי כהן מגורי הארי, למה פרשת חוקת נתחת בשני מילים של למור באותו פסוק? וידבר השם אל משה ואל אהרון למור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למור. למור אחד מיותר, שואל השפתי כהן. וידבר השם אל משה ואל אהרון, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למור. למה התורה כותבת למור ועוד פעם למור? וקשה, מהי למור למור תרי זימני? אלא צריך לומר, כותב השפתי כהן, שבא להורות שבזמן שיש בית המקדש קיים בעשייה. מתי שבית המקדש קיים, אז עושים פרה אדומה בעשייה, עושים אותה. ובזמן שאין בית המקדש קיים, אז יש לנו למור בלבד. אז רק קוראים את פרשת פרה אדומה, אבל לא עושים אותה. אמירה בלבד. ויקראו פרשה זו, כותב השפתי כהן, ואני מעלה עליהם כאילו עשאוה ושרפוה ונדחתו באפרה. ולזה אמר זאת חוקת התורה, ולא אמר זאת חוקת הפרה, לומר שיקראו בתורה פרשת פרה בכל שנה ושנה, והיא מטהרתם. קוראים, ועצם הקריאה גורמת לטהרה, כותב השפתי כהן. הוא גם ממשיך ואומר שהפרשה הזאת מגיעה לאחר שקוראים את פרשת כי תישא, לומר שבחודש הזה מתחדשים ומבארים החמץ מבית ומחוץ ומתארים ומקדשים. כן, הקדוש ברוך הוא יטהרנו מטופותינו וישרוף המקטרגים עלינו ויהיו אפר תחת כפות רגלינו. דברי השפתי כהן בפרשת חוקת. השבת אנחנו נקרא בתורה גם פרשת כי תישא, שזה חטא העגל, וגם פסוקים בפרשת חוקת, שזה התיקון לחטא העגל. גם החטא וגם התיקון. התיקון הוא, כמו שחזל אומרים לנו, גם רש"י מביא את זה בשם רבי משה הדרשן, מה העניין של פרה אדומה? אומר רש"י שם במקום, תבוא האם ותקנח צועד בנה. היות והאמא היא הפרה, והחטא היה חטא העגל, אז תבוא האם ותקנח צועד בנה. הדברים האלה כתובים בדברי מדרש, ובמדבר הבא פרשה יוטט, עוד חטא, אומר המדרש, ומפני מה כל הקורבנות זכרים וזו נקבה? אמר רב איבו, משל לבן שפחה שתינף פלטין של מלך, אמר המלך תבוא עמו ותקנח את הצועה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא פרה ותכפר על מעשה העגל. כל מי שקורא את דברי חז"ל הקדושים הללו מיד שואל את עצמו שאלה. בפלטרין של מלך הבן תינף, אז קוראים לאמא. כאן העגל הוא מזהב, הפרה בכלל לא קשורה לעגל. מה זאת אומרת תבוא הפרה ותכפר על צועד בנה? הוא לא בן שלה, נכון שבפוטנציאל הפרה הזאת נולדו עגלים. אבל מה פירוש דבר תבוא האם ותקנח צועד בנה? זאת האמא? העגל הזה הוא עגל מזהב, אין לו שום קשר לפרה שהולידה אותו, הוא לא נעשה באמצעות הולדה של אמא שאתה אומר תבוא האם ותקנח צועד בנה. הדבר הזה לכאורה לא מסתדר. דבר נוסף, ידוע לכולם שפרשת פרה אדומה עוד נאמרה לפני שהיה העגל. במראה, כך מביא רש"י, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. כותב רש"י, שם ניתנו לעם ישראל שבת, דינים, כיבוד אביהם ופרה אדומה. פרה אדומה עוד ניתנה עוד לפני שעשו את העגל. אז מה פירוש הדבר? תבוא האם ותקנח צועד בנה. כדי להבין מה מונח כאן, הייתי רוצה להיכנס לנושא נוסף, ובעזר השם יסבורך, קצת להרחיב בזה. מקור הדברים, את השאלה עצמה, מצאתי בספר של הרב נבנצל, במאמרים שלו לפרשת השבוע, ואני נזכיר את הדברים שלו ונרחיב מעבר למה שהוא מביא, אבל קודם כל נציב את השאלה. ידוע לכולם שנושא פרה אדומה מוקף בחומרות רבות. מי שפעם למד משניות פרה יודע שיש הרבה דינים מיוחדים מאוד שיש בפרה אדומה ואין בשום דבר אחר. לפני שניגש לדבר על פרה אדומה, ידוע דבר נוסף. ישנם דרגות בהלכות טומאת אוכלין. מאכל חולין יכול להיות לכל היותר בדרגת שני לטומאה.
תרומה, שזה דרגת קדושה יותר גבוהה, יכול להגיע לדרגת שלישי לטומאה. בשר קודשים, בגלל הקדושה שלו שזה בשר קודשים, יכול לקלוט טומאה קלושה ולהפוך להיות רביעי לטומאה. זה הסדר. מעבר לרביעי לטומאה, אין יותר טומאה. זהו, זה המקסימום. הטומאה לא עוברת יותר, ומאכל שיגע בבשר קודשים, שהוא רביעי לטומאה, יישאר טהור כשהיה. הוא לא מקבל יותר טומאה. בפרה אדומה, אמרו חז"ל, שניתן להגיע עד למאה בטומאה, וזה לא הולך ונחלש. אותה טומאה הולכת אפילו עד מאה אנשים. הדברים כתובים במשנה במסכת פרה, פרק י' ב' משנה ו'. המזה באזוב תמה. אדם כתף אזוב כדי לאכול אותו, להשתמש בו לאוכל. אם יש בו כביצה, המים פסולים והזייתו פסולה. הוא לקח את האזוב הזה והדביל אותו בתוך המים, אז המים פסולים, וחוץ מזה גם ההזיה פסולה. אין בו כביצה, המים כשרים, הם כשרים להזעה שלא נפסלו על ידי טבילת האזוב בהם. לפי שאין אוכל מטמא בפחות מביצה, אז המים לא נפסלו, אבל ההזעה שנעשתה, אומרת המשנה, פסולה. הוא מטמא את חברו, אם יש בה אזוב הטמא שיעור ביצה, ונגע באזוב אחר, הרי מטמאו, וחברו את חברו, אומרת המשנה, אפילו אמיה. הם מטמאים אחד את השני, אפילו אמיה. אין דבר כזה נעצר ברביעי לטומאה. החומרה שיש בפרה אדומה, אפילו מאה. מי שיתבונן, יודע שישנם חומרות יתרות בנושא של פרה אדומה, והגמרא במסכת יומא בדף ב עמוד א דנה לגבי החומרות המיוחדות שיש בפרה אדומה. בין היתר, בין החומרות שדאגו לקדושת העניין של פרה אדומה, אומרת המשנה בפרק ג' במסכת פרה משנה ב', חצרות היו בירושלים בנויות על גבי סלע ותחתיהם חלול מפני קבר התהום. היה חשש שמא יש קבר בעומק רב עד התהום, ועד יש טומאה, הרי רוצצוצה היא בוקעת ועולה לחצרות ומטמאה כל שנגדה. אבל אם יש תחתיהם חלל של טפח על טפח, אז הטומאה שבתהום בוקעת רק עד אותו חלל ולא למעלה ממנו. אז היו מגדלים על גבי סלע, היו עושים את החצר ומביאים לשם נשים מעוברות ויולדות שם ומגדלות שם את בניהם. כשהילדים האלה הגיעו לגיל 8 שנים, היו מביאים שברים ועל גביהם דלתות, והתינוקות יושבים על גביהם וכוס של אבן בידם, היו מביאים כלי של אבן, כי כלי של אבן לא מקבל טומאה. הגיעו לשילוח, ירדו מעל השברים, מילאום ועלו וישבו על גביהם. תהליך שלם כדי שזה שהולך להוציא את המים ממי השילוח יהיה ילד שלא קיבל טומאה, מגדלים אותו במקום שלא יקבל טומאה. גם הדרך שבה היו מחברים את אפר פרה אדומה ביחד עם המים, מביאה כאן המשנה הבאה סדר שלם. באו להר הבית וירדו, הר הבית והעזרות תחתיהם חלול מפני קבר התהום, ובפתח העזרה היה מתוקן כלל של חטאת, היה שם קט של אבן שבתוכו היה אפר הפרה, ומביאים זכר של רחלים וקושרים חבל בין קרניו, היו לוקחים זכר של רחלים וקושרים חבל בין קרניו, וקושרים מקל ומסבך בראשו, היו מביאים מקל ובראשו היה הרבה ענפים שמסובכים כדי לקלוט את האפר, ואחרי שהיו קושרים חבל בין קרניו, קושרים מקל ומסבך בראשו של חבל וזורקו לתוך הכלל, הוא מכניס את זה לתוך הכלי שנעשה מאבן, הוא מכה את הזכר ונרתע לאחוריו, ואז האפר יוצא החוצה ונוטל ומקדש כדי שיראה על פני המים. עד כאן דברי המשנה. תהליך מאוד מעניין שנעשה מסביב לפרה אדומה. דבר נוסף מלמדים אותנו חז"ל, שהיו מטמאים את הכהן השורף את הפרה מפני הצדוקים. לפני שהיה הולך הכהן לשרוף את הפרה, היו מטמאים אותו. מה היו רוצים להרוויח? שהוא נטמא באותו יום, הלך לטבול, ומיד אחרי שהוא טבל, הוא היה עושה את השריפה של הפרה. אומרים חז"ל, למה היו מטמאים אותו? מפני הצדוקים, אומרת המשנה בפרק ג' משנה ז'. מה פירוש הדבר מפני הצדוקים? אומרים חז"ל, היה לחז"ל דרשה
שאדם ששורף את אפר הפרה לא צריך תבילה והערב שמש. די לו בתבילה לבד בלי הערב שמש. הצדוקים נלחמו מלחמת חורמה, שהכהן ששורף את אפר הפרה יהיה גם תובל וגם הערב שמש. זאת אומרת, רק למחרת הוא יעשה את אפר הפרה. לאחר שיום קודם הוא תבל, העריב שמשו, אחרי שהעריב שמשו, אז הוא הלך ועשה את הפרה ביום למחרת. כל אחד שקורא את הדברים האלה שואל את עצמו שאלה באופן מיידי. ידוע לכולם שהצדוקים לא היו מחמירים במצוות. הצדוקים תמיד חיפשו קולות, הם לא חיפשו חומרות. באים חכמים אומרים בפרה אדומה, יש לנו דרשה שמספיק טבול יום בלי ערב שמש. באים הצדוקים אומרים לא, כאן אנחנו נחמיר, כאן צריך גם טבול יום וגם ערב שמש. והם נלחמו על זה. בואו ונראה עד איפה המלחמה הגיעה. ידוע לכולם, את הגמרא במסכת יומא, אומרת הגמרא, בית ראשון היו בו 18 כהנים, הוא עמד 410 שנה, במשך 410 שנה כיהנו בו 18 כהנים גדולים. על פי החשבון, כל כהן בממוצע 20 שנה, זה פחות או יותר. בית שני, אומרת הגמרא, עמד 420 שנה, וכיהנו בו 300 כהנים גדולים. תוריד 40 שנה של שמעון כהן גדול, תוריד 40 שנה שמעון הצדיק, תוריד 80 שנה של יוחנן כהן גדול, תוריד 10 שנים של ישמעאל בן פבי ו-11 שנים של רבי אלעזר בן חרסום. נשארת 4 כהנים מינוס 300, 296 כהנים עם 279 שנים. פירוש הדבר, 141 שנה ירד, נשארת עם 279 שנים. יוצא על פי החשבון הזה, כל שנה הלך כהן גדול לעולמו, ופעמים 2 ו-3 בשנה אחת. פירוש הדבר, שכל כהן שנכנס לקודש הקודשים ולא עשה את הכתרת הקטורת כפי שהתורה ציוותה, הוא מת בקודש הקודשים. אומר הזוהר, היה קשר קשור לו ברגליים, הוא לא היה יוצא, הוא מושכים אותו החוצה. איך יכול להיות שכהנים צדוקים זכו להיות כהנים גדולים? הם קנו את הכהונה בכסף. מלכות רומא הוציאה מכרזים, ומחרו את זה, מי שהרבה במחיר נהיה כהן גדול. כל אחד שקורא את זה מבין שהם פשוט היו מתאבדים, היו נכנסים לתהליך כזה של התאבדות. מה הרעיון ללכת ולהיכנס? אתה משלם כסף כי אתה יודע, קנית את הכהונה בפסח, בעוד 7 חודשים אתה זיכרונו לברכה. כל שנה היה קבר אחד, עוד קבר ועוד קבר, עוד קבר. מוצאי יום הכיפורים, במקום לעשות סוכות, כולם הלכו ללוויה. כל שנה היה להם לוויה במוצאי יום הכיפורים. מה הייתה המטרה? למה זה היה חשוב? אז זה המטרה שלהם, הצדוקים, להוכיח בצדקת דרכם. שהידים, מוכנים למות בשביל המטרה הזאת. בין המטרות של הצדוקים הייתה פרה אדומה. פרה אדומה הייתה גם נקודה שהצדוקים עשו. מה הם עשו? הם דרשו שהכהן ששורף את הפרה יהיה אחד שהיה גם טבול יום וגם ערב שמש. מספר את התוספתא, זה מובא בקיצור נמרת בתוספות במסכת חגיגה בדף חג ג' דיבור המתחיל מתמין, אבל מי שירצה ימצא את זה בתוספתא, מסכת פרה פרק ג' עוד ה' משנה ה', כך מופיע בתוספתא. מי שירצה יעיין תוספות, מביא את זה בקיצור. אומרת התוספתא, היה אחד כהן גדול צדוקי שהיה צריך לשרוף את הפרה, הוא טבל, תימאו אותו, הוא טבל, והוא משך זמן כדי שהשמש תשקע. משך זמן כדי שהשמש תשקע, אם השמש תשקע, אז הוא יוכל לצאת את השיטה שלו, שצריך גם טבול יום וגם ערב שמש. נו, שקע חמה כבר לא עושים, אמרו מחר בבוקר נעשה. מחר בבוקר זה כבר לכולי עלמא, יש לו גם טבול יום וגם ערב שמש, כבר הגיע יום חדש. רבי יוחנן בן זכאי הרגיש בכך, אומרת התוספתא, למחרת בבוקר הוא ניגש אל הכהן גדול, ושמח את ידה על ראשו. רבי יוחנן בן זכאי אמר לו, אני רוצה לברך אותך. מגיע רבי יוחנן בן זכאי, רוצה לברך את הכהן גדול, הצדוקי. נו, מקבל ברכה. אמר לו, מה נאה אתה להיות כהן גדול? ברוך השם, זכינו, איזה אישיות, כהן גדול. אומר לו, נכון שאתה אישיות ואתה כהן גדול, אבל להיות ונגעתי בך, עכשיו אתה תמה. כי אני הייתי תמה. ואם אני תמה, אתה חייב ללכת עכשיו לטבול עוד פעם. נו, עכשיו כל התוכנית שלו לא יצא לפועל. הוא אתמול טבל ומשך את הערב שמש, והיה בטוח יבוא, הנה, על הבוקר אני עושה את פרה אדומה, ואני עושה כפי השיטה של הצדוקים.
בא רבי יוחנן בן זכאי ותימה אותו, תימה אותו, אז כל התוכנית לא יצאה לפועל. שאלה אותו כהן גדול מן התפילה של אחרי שתימה אותו רבי יוחנן בן זכאי, אמר לו לרבי יוחנן בן זכאי בזעם, בן זכאי, לכשאפנה לך, כלומר, אני אתפנה, אני אתנקם בך. אמר לו רבי יוחנן, כשתיפנה. מי אמר לך שתיפנה? אתה אומר שתתפנה, תטפל בי. אתה צריך קודם להתפנות, היא אמר שתתפנה. אומרת התוספתא, ולא שהה שלושה ימים, עד שנתנו לאותו צדוקי בקבר, אז הוא התפנה. יופי. כך אומרת התוספתא, אותו כהן גדול היה מוכן. רבי יוחנן בן זכאי הלך ותימה אותו, וכל המטרה שלו, שהידיות, מה קרה? אם חכמים אמרו שמספיק טבול יום, לא, אנחנו נחמיר ונעשה חוץ מטבול יום, נעשה עוד דבר, גם הערב שמש. אבל חכמים אמרו שלא צריך הערב שמש, אז מה אתם מחמירים? שמעתם פעם רפורמים מחמירים? הם רק מחפשים קולות, מגיע הדוק, כי אומר לו, הוא מחפש חומרה. מה הוא רוצה? הוא רוצה גם טבול יום וגם הערב שמש. טוב. שואל הרב נבנצל, הוא אומר, מה קרה? מה קרה לצדוקים האלה? פתאום נהיו כאלה מחמירים, בפורו אדומו, חכמים אומרים, מספיק טבול יום, והם רוצים לא, הם רוצים דווקא שיהיה ערב שמש. מה מונח בזה? טוב, זו השאלה שלו, ואנחנו רוצים בעזרת השם, אחרי שדיברנו בפורו אדומו, לחזור לחטא העגל. אחרי שנחזור לחטא העגל ונמצא את חטא העגל, נחזור בחזרה לפורו אדומו ולצדוקים. ידוע לכולם, כל מפרש שתפתחו בחטא העגל, החל ברמב"ן, אבן עזרא, רשב"ם, אור החיים הקדוש, חזקוני, תוספות הראש, הראש, דעת זקנים בעלי התוספות, כל מפרש שתפתחו לידיים, כולם שואלים אותו שאלה. איך ייתכן דור דעה שעמד לפני בסך הכל, כמה זמן חלף? 50 יום מיציאת מצרים עמדו במעמד הר סיני. 40 יום ממעמד הר סיני, חטא העגל. לפני 40 יום ירד הקדוש ברוך הוא על הר סיני עם כל הפמליה שלו, 22 אלף מלאכים במספר, פתח את השמיים ואת הארץ ואמר, אתה הוראית לדעת, כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו, אין. פתח את השמיים, כולם ראו, השמיים נפתחו. לפני זה, ביציאת מצרים, חלפו שבוע ימים, עם ישראל עומד בים סוף, והקדוש ברוך הוא נגלה אליהם בים סוף, ראתה שפחה על הים אשר לא ראה יחזקאל בן בוזי. וכל אחד הורה באצבע ואמר, זה אלי וענווהו. כל אחד ראה את הקדוש ברוך הוא, אמר, הנה, הנה הקדוש ברוך הוא, זה אלי וענווהו. ראתה שפחה על הים אשר לא ראה יחזקאל בן בוזי. שואל הרמב"ן, הם יאמינו שהזהב שהיה להם באוזניים לפני חצי שעה, הוא זה שהעלה אותם מארץ מצרים? לפני שעה הורידו לך את זה מהאוזן, לפני שעה זרקו לאש, פתאום אתה רוקד מסביבו ואומר, הנה, הוא הוציא אותנו ממצרים. איך הוציא אותך ממצרים? הוא היה לאוזן שלך לפני חצי שעה. איך הוציא אותך ממצרים? הוא היה אצלך באוזן. שואל הרמב"ן, מי הפתי שיאמין לשטויות האלה? שיגידו, מה, זה האלוהים שהוציא אותך ממצרים? שואל הרמב"ן, ואם כן תאמר שהיו כאלה שהאמינו שזה הוציא אותם ממצרים, יש להם דין של חירש, שוטה וקטן. ושוטה פטור מכל המצוות כולם, טיפש שמסוגל לחשוב שהעגל הזה הוציא אותך ממצרים, פשוט טיפש, אז הוא פטור, אז מה אתה כועס עליו? זה כמו אדם חסר בינה שאומר לך, תשמע, אני המשיח. נו, אז מה קרה? אתה מאשים אותו במשהו, אתה עובר לידו, אומר לו, מוך הולך, מוך הולך, מוך הולך, והולך הלאה. מה, אתה מתייחס אליו בכלל? אדם לא נורמלי, אז מה אתה אומר? עצו עגל. אז מה קרה? אז מה, שזה אתה מתרגש? הם לא נורמלי. שאלה שרבותינו מהירים, אור החיים הקדוש, איך יאמן הטיפשות והבערות דור דעה רבים ונכבדים לומר לדומם אל אלוהיך ישראל? ואפילו הוא דיבר, אפילו תגיד שהעגל הזה דיבר, יועיל לחשוב בו דבר, אבל העיד עדות שקר שהוא הוציא אותה ממצרים, איך אתה יכול לחשוב דבר כזה? אז ידוע תשובתו של הכוזרי, וכולם עומדים על תשובתו של הכוזרי, שעם ישראל לא חיפש חס וחלילה דמות במקום משה רבינו, הם רצו משהו שיקשר אותם אל הבורא יתברך, זו התשובה של הכוזרי. ובשנים עברו, עסקנו בזה, ואני לא רוצה לחזור על דברים שעסקנו בשנה שעברה, לא בשנה שעברה, עסקנו לפני 4-5 שנים, אני רוצה ללכת לכיוון אחר. לפני שניגש לדבר על חטא העגל, הייתי רוצה לעמוד על שאלה שרבים עומדים עליה. למה עם ישראל עשה עגל? למה עגל? אפשר לעשות עגל, אפשר לעשות נשר, אפשר לעשות אריה, אפשר לעשות כרוב, אפשר לעשות קוף.
אפשר לעשות כל מיני דברים. למה עגל? הם עשו עגל. אז יגידו לך מה זאת אומרת למה עשו? כי זה הטס של הכסף שהיה למיכה. מיכה היה לו פתק, כתוב על זה עלי שור, זרקו לתוך האש, לכן יצא עגל. אם היה כתוב לו עלי משם קרוב, אז היה עולה קרוב. זה מה שהם זרקו. כך כתוב בחזר. בא מיכה וזרק את הטס, היה כתוב עלי שור עלי שור, ועלה מזה השור. אבל רבותינו שואלים למה שור, ובא הרמב"ן ומביא דברי מדרש, שהזכרנו אותו לפני כמה שבועות, על הפסוק ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, אומרים חזר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, עם ישראל ראה לראשונה את כיסא הכבוד. כיסא הכבוד מורכב מארבע דמויות, יש שם דמות של נשר, של אריה, של שור ושל אדם. כתוב בספר יחזקאל, שהשור נמצא בצד שמאל של כיסא הכבוד, ופני השור משמאל לארבעתן, כך אומר הנביא יחזקאל. אומר הרמב"ן, עם ישראל רצו לפייס את מידת הדין. אני לא נכנס עכשיו כי זה דברים שקשורים בקבלה, והפיוס של מידת הדין חייב לייצג אותם דרך, דווקא דרך זהב, כי הזהב הוא המתכת שמסמלת את מידת הדין, בניגוד לכסף שמסמל את הרחמים, והם עשו את זה באש שמסמל את הדין, והם עשו את זה במדבר שהוא מקום שליטת הדינים. אלה דברי הרמב"ן להסביר את זה בדרך הקבלה, מה פתאום עשו דווקא את העגל, וזה דברים שהרמב"ן מרחיב בהם, שירצה יעיין שם בפנים. בא הכלי יקר, הוא אומר פירוש יקר. אומר הכלי יקר, הערב רב, לימד את עם ישראל שכל היציאה ממצרים באה בכוח של שור. הכוח של השור הוא זה שהוציא אותה ממצרים. מה פירוש הדבר? הרי ידוע, הוא אומר, שעם ישראל היה במצב של עבדים במצרים. כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. אומר הכלי יקר, זה מה שהם אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. לא פירוש הדבר שהוא הוציא אותך ממצרים. השור הזה, הכוח של הדבר שנקרא שור, הוא נתן את העשירות לבני ישראל. אשר העלוך, רוממו אותך לדרגה של עשירות, זה בא דרך השור. כי השור מקנה את העשירות. אומר הכלי יקר, והם הלכו בקו הזה להוכיח לבני ישראל שכל היציאה ממצרים מבוססת על שור. למה? משה לא יוצא בלי יוסף. כי השבע השביע את בני ישראל, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. יוסף, מה הכוח שלו? בכור שורו, אדר לו. כך כתוב בספר פרשת וזאת הברכה. הכוח של יוסף הוא כוח של שור. משה רבינו לא מצליח להוציא את הארון של יוסף. אז מה הוא עושה? כותב עלי שור, עלי שור, ומוציא אותו. אמרו להם הערב רב, גם ים סוף לא נבקע רק בזכותו של יוסף. למה? אנחנו אומרים בכל ראש חודש, או מי שאומר תהילים, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב לעם לוהז, הייתה יהודה לקודשו ישראל משלותיו, הים ראה וינוס. שואלים חז"ל, מה זה הים ראה וינוס? מה הוא ראה? מה ראה, אומרת הגמרא במסכת סוטה? ראה ארונו של יוסף ונס. מפני מה נס? מפני ארונו של נס, שנאמר וינס ויצא החוצה. היות ויוסף ברח ממקום העבירה, הים ראה אותו, ים נמשל כידוע לכולם לתאוות. אם יוסף ברח ממקום התאווה, אז הים בורח מפניו. מה ראה הים? ראה ארונו של נס. הים ראה ארונו של יס וברח, כך כתוב בחז"ל. אמרו להם המצרים, אתם רואים, יצאנו ממצרים בזכות יוסף. יוסף מזלו שור. קיבלתם את השפע, השפע יורד לעולם דרך השור. אז מה נעשה? אז בוא נעשה פסל או דמות בצורה של שור, כי זה הדמות שבזכותה יצאנו ממצרים. אלה הדברים שכותב הכלי יקר. מי שירצה יעיין בפרקי דרב לזר, כדאי לעיין שם בפרק ממהי, מעריך מאוד הפרקי דרב לזר, להוכיח שבשעה שכל האנשים הורידו את הנזמים שלהם מהאוזניים, כותב שם הפרקי דרב לזר, הם היו הולכים עם הגילים, עם נזמים על האוזניים, כמעשה המצריים וכמעשה הערבים. הערבים והמצרים היו הולכים עם הגילים, ועם ישראל המשיך ללכת עם נזמים באוזניים, כיוון שזה מה שהם ראו במצרים. שאמר משה להוריד, כולם הורידו. הביאו לאהרון, אומר הפרקי דרב אליעזר, ובין הנזמים מצא ציץ של זהב אחד, ועליו כתוב שם קודש, וחרוט עליו בצורת עגל, ואותו לבד השליך לקור של אש, שנאמר ויצא העגל הזה, ויצא העגל הזה גועה, וראו אותו כל ישראל וטעו אחריו. אז הרד"ל שם בהרחבה גדולה, רב דוד לוריא, שואל איך היה מותר לקחת שם קודש, אם כתוב עליו שם קודש אסור לך למחוק אותו. אדם שמוחק שם עובר על לא תעשון כן להשם אלוקיכם, אז הוא שואל איך הוא יכל לעשות את זה. מי שירצה יעיין ברד"ל בארוכה להסביר את הדברים.
הציוני מרבותינו המקובלים כותב שהרצון שלהם היה לעשות עגל בדווקא, כי היה במצרים קוסם אחד שקראו לו אפיש, זה היה השם שלו, שהוא היה בשנת הצדיק בית ליעקב אבינו, שיעקב אבינו היה בן 92 שנה, אז קם במצרים קוסם אחד שקוראים לו אפיש, ועשה עצמו אלוהה, ועשה אותו האפיש עגל בקסמיו, ועל עין ימינו של העגל היה סימן כעין לבנה, והעגל היה עולה בכל יום פעם אחת מן היאור, 4 שעות ביום באוויר. והיו המצרים מהללים ומשפחים לפניו, היו רוקדים לפני העגל הזה. כך הוא כותב. ולכן הערב רב שרצו לעשות, עשו דווקא עגל. אלה הדברים שכותב הציוני. בא אוזניים לתורה, ואומר דבר מאוד מאוד מעניין. דוד המלך בתהילים קובה ואומר, עשו להם תבנית שור אוכל עשב. שואל האוזניים לתורה, מה אכפת לך? אם העגל הזה אוכל עשב, אוכל אוגות או במבה? מה אכפת לך מה הוא אוכל? עשו להם עגל, תבנית שור, זה מה שהם עשו. הוא אומר, לא, אומר דוד המלך, עשו להם תבנית שור, אוכל עשב. מה זה משנה לך מה השור הזה אוכל? אומר האוזניים לתורה, פירוש נהדר. הערב רב היו צמחונים, היות והם עבדו את המזל תלה, והתלה היה העבודה זרה שלהם, כמו בהודו, אף אחד לא אוכל בשר, כיוון שהפסל שלהם זו הפרה, ברגע שפרה מגיעה לכביש, אז עוצרת התנועה שעתיים, אף אחד לא אומר לה שום דבר, תזוז לי שום דבר, מחכים כולם, מושכים אמברקס, מושכים מנוע, עד שהפרה לא תזוז, הם גם לא אוכלים בשר, כיוון שזה בשר של פרה, הכל שם מקודש. אומר האוזניים לתורה, הערב רב לא אכל בשר, אז הוא גם לא רצה לייצר פסל שאוכל בשר. אז אם היו מורידים את דמות האריה מן הכיסא, אוכל בשר. אם מורידים את הדמות של הנשר, אוכל בשר. אם אתה הוריד את הדמות של האדם, אוכל בשר. הדמות היחידה בכיסא הכבוד שלא אוכלת בשר, זה רק השור. אומר דוד המלך, עשו להם שור, איזה שור? אוכל עשב. הסיבה שהם עשו שור, כי מבין הדמויות שנמצאות על הכיסא, היחיד שלא אוכל בשר, זה השור. לכן הם עשו דווקא את השור הזה, כי הוא אוכל עשב. כך כותב האוזניים לתורה. טוב. מי? מה עם כבשים? כן, אבל הכבשים לא נמצאים בכיסא הכבוד. אנחנו מדברים על הדמויות שהיו חקוקות על הכיסא. מארבע דמויות שחקוקות על הכיסא, רק אחד מהם אוכל עשב. וזה רק השור. חשבתי שאתה שואל אם הוא אוכל עשב, למה הוא כל כך שמן? טוב. אז בוא נמשיך הלאה. אלה הדברים שאומרים רבותינו ודנים. מה? כן, אבל האדם יש לו אופציה לאכול בשר. השור תיתן לו עכשיו לאכול שניצל. גם איזה שניצל בינאי הוא לא אוכל. גם תיתן לו סטייק, הוא לא אוכל. אדם אוכל, רק צמחוני לא אוכל. פרה לא אוכלת בכל מצב לא אוכלת בשר. אז זה המיוחד אצל שור. אלה הדברים שכותב האוזניים לתורה. טוב. רבותיי, סיכמנו את הדברים, עם ישראל עושה עגל. אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא קצת יותר עמוק. הזכרנו את זה לפני כמה שנים, ואני רוצה לחזור על זה בגלל ההמשך של העניין. ידוע לכולם, אומר אבן עזרא, משה עלה להר 40 יום, ולא חוזר. עם ישראל אמר, משה רבינו נמצא בהר 40 יום, לא יכול להיות שבן תמותה, נמצא למעלה 40 יום, לחם לא אכל ומים לא שתה ונשאר בחיים. לא יכול להיות דבר כזה. משה רבינו ודאי מת, עם ישראל גם רואה אותו מת. אומרת הגמרא במסכת שבת, דף פיתת, בא השטן, הכשיך את העולם והראה להם דמות מיטתו של משה פורחת באוויר. אז איפה משה רבינו? אומר הנציב, והעמק דבר, עם ישראל היו בטוחים שמשה רבינו הפך להיות מלאך. היה בשמיים, לחם לא אכל, מים לא שתה. אז כמו שאליהו הנביא עלה בסוסי אש ורכבי אש, כמו שחנוך איננו כי לקח אותו אלוקים עלה בשלמות, גם משה רבינו הפך להיות מלאך. אין יותר משה רבינו. טוב. מבחינתם, משה רבינו המנהיג מעולם לא כיזב בהם. כל מילה שאמר התקיימה עד הפרט האחרון. דבר אחד מדברו של משה לא חזר ריקם. משה אומר, אני חוזר בעוד 40 יום והוא לא חוזר מבחינתם, למרות שזה הטעות בחשבון, כי הם לא חישבו את הלילה שאימו, אלא חישבו גם את יום העלייה,
מבחינתה משה רבינו לא חזר, פעם ראשונה שמשה רבינו מה שאמר לא התקיים. השטן צירף לזה את מיטתו פורחת באוויר, עם ישראל נמצא בלי כלום. אין מנהיג, נמצאים במדבר, לא יודעים לאיפה ללכת. אומרים רבותינו יסוד נפלא. תאר לעצמך אדם שנמצא במדבר, וכל זוג במדבר היו לו בין 200 ל-300 ילדים. לא רק שלהם, הם הרי לקחו גם ילדים יתומים, שמתו אלה שמתו במכת חושך, צירפו אותם למשפחות. כל אחד לוקח איתו כמות של ילדים, 200, 300, 400 ילדים בנוסף למשפחה שלו. אדם כזה יודע שמחר משה רבינו איננו. הוא אמר שהוא חוזר תוך 40 יום, על 40 יום שהוא אמר שהוא חוזר, יש מן במדבר. הערב רב הצליחו לזרוע בעם ישראל פחד. מחר אין יותר מן. נגמר. 40 יום משה נתן אחריות שמגיע מן. מחר אין מן. כי כל המן, אומרת הגמרא במסכת תענית, היה בזכותו של משה רבינו. אם אין מן מחר בבוקר, אז אין בצד ששמת קצת, יש לך ארון שיש לך שם במבה וביסלי, ונותן לך כמה קונזרבים. עם ישראל במדבר, אין להם שום דבר. אסור להשאיר מן, גם מיום קודם אסור להשאיר מן. גמרת לאכול, 300 ילדים מחכים לאוכל מחר בבוקר. באו הערב רב, אמרו להם, רבותיי, נגמרה החגיגה, משה לא חוזר. מחר אין מן. ויכול להיות שמחר גם אין מים. כי אם משה רבינו לא נמצא ואין מן, יכול להיות שגם אצל מרים גם יפסיק לעבוד המים. אם יפסיק לעבוד המים אצל מרים, יכול להיות שגם ענני הכבוד ילכו בזכות טהרון. מחר אנחנו בלי לחם, בלי מן, בלי מים, ועם בלי עננים שמגינים עלינו מפני השרה והחום. נמצאים ב-50 מעלות חמסין, בלי מים, בלי אוכל. מה אתה עושה? נגיד בן אדם מבוגר, עוד יכול להסתדר. מה עושים 300-400 ילדים שאין להם אוכל? אתם יודעים מה עושים 300-400 ילדים כשיש להם אוכל? תראו לעצמכם כשאין להם אוכל מה הם עושים. באו הערב ואמרו, רבותיי, נגמר. זהו זה, אין משה, אין אוכל. מחר בבוקר כולם, אין לאיפה לחזור, אין לאיפה ללכת. כולנו מתים במדבר. שאף אחד לא יתנסה בניסיון הזה, מה קורה לבן אדם שמגיע ואין לו אוכל. פעם לקחתי משל, ואני רוצה במשל הזה להשתמש, השתמשתי בו פעם פה באחד השיעורים, רק המשל הזה כל כך ממחיש, שאחרי המשל הזה קשה לך להשתחרר מזה. שאלתי שאלה, 450 אנשים יושבים בג'מבו, נוסעים מארץ ישראל לניו יורק. המטוס ממריא אחרי שעתיים מהמראה, יש עכשיו עוד 10 שעות טיסה. פתאום הכלכל הראשי, הדייל הראשי, מכריז ברמקול. אם יש כאן בין הנוסעים טייס שיודע להטיס מטוס, שיגש אליי. מה זה? מה קרה? שומעים לפעמים ברמקול, אם יש רופא, שיגש, כי רופא בא, אחד לא מרגיש טוב. שומע פתאום את הדייל הראשי. רבותיי, אם יש כאן טייס במטוס, שיגש. אף אחד לא ניגש, אבל כולם גם מתאבנים על הרגע. מה קרה? מיד עובר רעש, הטייס והמשנה לטייס נתנו להם לשתות קפה, והחיזבאללה נתן להם שם, שם להם רעל. והם שתו ושניהם הורעלו, נכנס הדייל הראשי, מצא את כולם עם הראש למטה, וזהו, נענע אותם, בר מינן. לא טייס ולא משנה, זהו. מורידים אותם מהכיסאות, משכיבים אותם לרצפה, מכסים אותם עם סדין. עכשיו יש 10 שעות טיסה עד ניו יורק. כרגע זה נמצא על טייס אוטומטי, הבעיה בנחיתה. 10 שעות צריך להתרגל לנחיתה. נו. רבותיי, אין כרגע מה לעשות 10 שעות. והדייל אומר, רבותיי, אולי יש כאן מישהו שיודע להטיס מטוס. אף אחד לא יודע להטיס מטוס, אבל כל אחד מיד מוציא את התהילים. נתחיל להגיד על חטא שחטאנו לפניך, על חטא אחד ועוד אחד. אחד, פותה תהילים, אומר, אולי יש לך כיפה ספר, בינתיים אני גם אגיד משהו, מה שיכול להיות. אחד, מוריד את הכובע, מתחיל לאסוף כסף, צדקת אציל ממוות. אומר, מה יכול להיות? לפחות נכסה את הכרטיס. נו, כל אחד, הרי בסוף ננחת, אולי פחות בדרך, כל אחד עושה את ההשתדלות שלו לפחות. יושבים 450 איש בטיסה, לא יודעים, יודעים דבר אחד, שבאוויר לא נשארים. זה יודעים. איפה זה ננחת? ברגע שיגמר הדלק, טק, זה נופל. איפה זה יכול להיות? או ביוסטון, או בטקסס, או בטורונטו, או על פני המים. זה ינחת באיזשהו מקום. נו, אז מה עושים? נו, מוצאים דף, אם מת, מתחילים לכתוב צוואה.
שמים בתוך בקבוק, סוגרים אותו. סוגרים את הבקבוק, אומרים, מקסימום יצאו אותו צף על איזה משהו, ימצאו אותו, יעבירו לילדים, אני יודע. מה יש לעשות? שום דבר, פלל, לבכות, לצעוק, הצילוש, מה ישראל? שום דבר, אין לך מה לעשות, 10 שעות. פתאום קם אחד, אומר, שלום רבותיי, אני ממכון ויצמן. אני נוסע עכשיו ליוסטון טקסס, יש עכשיו ועידה של כל המדענים, של הגרעינים ולכל זה, ואני מומחה מטעם הגרעינים, אני נוסע ליוסטון טקסס. כן, מה יש לך להציע? אומר, אם תתנו לי 5 קילו זהב, אני מייצר רובוט, רובוט, שאני מייצר את הרובוט הזה, והוא יעשה את הפעולות של טייס ללא מטוס. יש לי קומבינות באמצעות זהב, אני צריך אבל זהב של 24 קראט. יש לכם? מי שיש לו 24, אני צריך אבל 5 קילו. 5 קילו אני מתיח אותם, ואני יכול לייצר טייס. אני רוצה לשאול אתכם, מי יש מישהו שלא נותן זהב? כולם. יש מי שלא נותן, כל אחד מוריד את הגילים, יש לו חפתים, מוריד את החפתים, אפילו שיניים אם יש לך, אתה שם. מה שיש לך באזור, אתה שם, שיהיה בפנים. למה אתה שם טיפש? ראית פעם מישהו שמייצר דבר כזה? מיוצר טייס בלי מטוס? ראית פעם דבר כזה? אומר, אדוני, יש כאן את זה לכל רבי אחד, אומר שהוא יודע. תן לו, אומר, מה יכול להיות? מקסימום לא יהיה לך חפתים כשהקריש יאכל אותך? יאכל אותך קריש בלי חפתים. מה אכבד לך? תן לו, גמרנו. כל אחד מוריד, שם, 5 קילו, הכל בסדר גמור. רבותיי, רציתי לשאול. המצב במטוס הזה הוא פחות קשה, אמנם אתה על הקרקע. באו הערב רב וזרו בהלה באנשים. רבותיי, מחר אין אוכל. מחר אין משה רבינו, מחר הוא לא יורד, אין אוכל, אולי גם אין מים, אולי גם אין עננים. כולנו עבודים מחר, נגמר הסיפור. הוציא אותנו למדבר, עלה למרום, הוא לא חוזר, הנה מיטתו, כולנו ראינו. מילא אני דמיונות, אבל אתה גם ראית, גם אתה ראית, גם אתה, כולם ראו. ראו מיטתו, הוא מת, נכון מת, אין יותר מן, נגמר. אתם יודעים מה מרגיש בן אדם במצב הזה? באים הערב רב אומר, רבותיי, בוא נייצר עגל, העגל יהיה במקום משה רבנו. מה יש לך עגל במקום משה רבנו? אם אנחנו נצליח לייצר עגל, אומר שלמה המלך בספר משלי, כתוב בספר משלי, ורב תבועות בכוח שור. הכוח שמוריד את המזון לעולם, יורד דרך תבועה, דרך השור. אם משה רבינו איננו, ואין ממה לייצר אוכל, אנחנו נייצר דמות של שור, דמות של עגל, והדמות של העגל היא זאת שמזינה ותיתן את האוכל. אומר שלמה המלך, ורב תבועות בכוח שור. יש למישהו טענה על עם ישראל שבמצב הזה עושה עגל? כל אחד שבא אומר, אדוני, בוא אני אושיע אותך, מחר אין לך, קח את זה. אם אתה יכול לייצר באמצעות הגילים מטוס ללא טייס, אז כך תעשה, גם תעשה מה שאתה רוצה. רק תושיע אותי. את תגיד, מה אתה, נורמלי? אתה חושב שהעגל הזה יביא לך מזון? אומר, אני לא יודע מה יביא לי מזון או מה. הוא אומר שיביא פתרון, בוא נלך על הצד הזה. אין לי בנקו משהו אחר לעשות. אם ככה אומרים רבותינו, אין מה לדון אדם שנמצא בבהלה. אדם שנמצא בבהלה מקבל החלטות שאתה לא יכול לצפות מה ההיגיון שלהם. אין היגיון. אדם שנמצא במגדלי התאומים ורואה שהמגדל מתחיל לבור, הוא קופץ למטה. מה הוא חשב? שהוא יקפוץ למטה, בדיוק ברגע האחרון הוא יתאפס, יעמוד על הרגליים הקדמיות ויתחיל להסתובב. מה חשבת? מקומה 62, מה אתה קופץ למטה? מה חשבת? שמישהו מחכה לך עם מזרון? מה, בשביל מה קפצת? מה אתה קופץ? מה רצית שהוא יעשה? מה רצית שהוא יעשה? אומר, אם אני פה, אני אשרף, אולי אני אקפוץ, אם תקפוץ, מה יהיה למטה? מה אתה חושב? מה זה משנה אם תהיה מעוך ככה או תהיה מעוך ככה? אז מה אתה קופץ? מה אתה שואל אותו שאלות, מה הוא קופץ? אם היית יכול לשאול אותו שאלות, הוא היה עונה לך. אבל אדם שנמצא אומר, רגע, פה אני בטוח נשרף, 1000%. אם אני אקפוץ למטה, אולי מישהו בדיוק הביא עכשיו חבילה של דשא, והדשא נמצא עדיין על המסעית, ואני בדיוק נופל על הדשא. ואז מה? מקסימום שובר את האגן. אבל לא נשרף. כל פנטזיה שאתה יכול לדמיין, אתה יכול להכניס. מה היגיון? אין היגיון. אדם מבוהל, אין לו שום היגיון. אדם מבוהל עושה פעולות בלי שכל. אם ככה יוצא שעם ישראל במצרים, אחרי שהערב רב הטיל כזה מורא ופחד בעם ישראל, אין להם שום ברירה. במישהו ואמר, עושים עגל, אומרים, עשו עגל. ייתכן שעל זה לבד לא הייתה תביעה בכלל. על מה התביעה? אומר הספורנו, התביעה הייתה רק על דבר אחד, על הריקודים.
הריקודים שרקדו, משה רבינו רואה ריקודים, אדם מבוהל לא רוקד, מה אתה רוקד מה? מה יש לך לרקוד? עשו עגל, אתה עושה ריקודים, אולי מחר העגל הזה גם לא יביא לך? נעשה עגל, הוא יביא, חכה מחר. אם על הבוקר אתה רואה, ליד כל אחד יש חבילה, אריזת שי מטעם העגל, אז תתחיל לרקוד. עוד לא נתן כלום, רק הגיע הספומט, הוא מתחיל לרקוד. מה אתה רוקד? תראה שזה מוציא כסף, תתחיל לרקוד. מה אתה רוקד? דברי הספורנו. בא הנציב מבלושים ואומר, לא זאת הטיינה. הטענה של הקדוש ברוך הוא לא הייתה סביב המחולות. הספורנו כותב מחולות, ודאי שזה מחולות. אומר הנציב מבלוז'ין, אני אגיד לך מה עיקר הטענה שהקדוש ברוך הוא היה לו כנגד עם ישראל. הקדוש ברוך הוא ראה דבר שלא היה קודם לכן בעם ישראל. משה רבינו לפני שהוא עזב השאיר צוואה לעם ישראל, מה קורה אם אני לא מגיע? מה קורה אם יש בעיה? אני לא מפקיר את העם שלי. מה קורה? אני משאיר את אהרון וחור, מי בעל דברים ייגש עליהם. אני משאיר ממלא מקום. אם יש בעיה הכי קטנה, קרה משהו, לא קרה, יש כאן אחראים שיהיו במקומי. מי זה אהרון וחור? אתם אל תעשו שום דבר בלי להתייעץ איתם. עם ישראל לא קיים את צוואת משה רבינו ללכת לאהרון וחור ולשאול אותם מה לעשות. חור שניסה למנוע מהם לעשות את העגל, שחטו אותו, ובאו לאהרון הכהן ואמרו לו, אם אתה עושה את העגל טוב, ואם לא, נעשה לך בדיוק כמו שעשינו לזה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין בדף זין, אומרת הגמרא, וירא אהרון, מה הוא ראה? ראה חור שזבוח לפניו ואמר, אם לא שמעינה להו השתא עבדו לי כדי עבדו לחור, אם אני לא שומע בקולם לעשות את העגל ביחד איתם, יעשו לי מה שעשיתי לחור, ומתקיים בי אם יארג במקדש השם כהן ונביא, ולא יהיה להם תקנה לעולם. מוטב, אמר אהרון הכהן, דלעבדו לעגל שיעבדו לעגל, אפשר הווה להו תקנת בתשובה. אולי תהיה להם תקנה באמצעות התשובה. אם כך יוצא, מלמדים אותנו רבותינו, שאותם אנשים, אנשי הערב רב, באו לגדולי ישראל אהרון וחור, שמינה אותם משה רבינו, מי בעל דברים יש לכם שאלה ייגש עליהם, ובמקום לפתור את זה מה הם עושים, הם קופים על חור בהריגה ובאים לאהרון הכהן ואומרים לו, אדוני, אתה רואה אותו על הרצפה, עוד מעט גם אתה אותו דבר. אם אתה לא עושה את העגל כמו שאנחנו רוצים, אנחנו נהרוג גם אותך. אהרון מסר את הנפש שלו לעשות עגל כדי להציל את עם ישראל שלא תהיה להם רחמנה ליצלן תקנה. זה מה שהם עשו. אם ככה יוצא, אומר הנציב, לא הייתה כאן תביעה על עצם עשיית העגל. על עצם עשיית העגל אולי היו שוגגים, הם עשו את זה מתוך בהלה ופחד. על דבר אחד הם היו מזידים, ועל זה הם נתבעו. על מה הם היו מזידים? הביאו את אהרון למצב שהוא יישמע להם ולא שהם יישמעו לו. על זה אומר משה רבינו, על זאת התביעה, אומר משה רבינו. ויער משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בכמהם. אומר הנציב, כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון. ראה משה רבינו שתי ראיות, אחת כי פרוע הוא לעשות מה שליבו חפץ, איש כל הישר בעיניו מעין מפריע, הוא ראה שכל אחד עושה מה בא לו, ועוד כי פרעו אהרון לשמצה בכמהם, פירוש קמו על גדולי הדור למחות בכנגד גדולי הדור, ודרך עם השם, אומר הנציב, להיות נכנע וניחת מפני גדוליהם, אבל בזה שרבו על דעת אהרון הצדיק, עד שהוכרחו לעשות כרצונם, הוכיחו את המזיד שבדבר. וזה פירוש הדבר, כי פרעו אהרון לשמצה בכמהם, שמטילים מורה על גדוליהם, שיהרגו אם לא יישמעו להם, והרי הם רבים והוא יחיד. אומר הנציב, עכשיו תבין טוב מאוד מה עשה משה רבינו כשהוא הגיע. אומר משה רבינו לשבט לוי, לכו ועברו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. שואל הנציב מבלושין, יש דבר כזה ביהדות? שהולכים ועורכים טבח בלי להביא אותם לבית דין? צריכים להביא אותם לבית דין, ידונו, יעידו עליהם עדים, יוציא אותו להריגה כמו שצריכים להוציא, כמו שאוי ודבוי דזורם מגיע לו עונש. אומר משה לשבט לוי, בבקשה, תלכו ותהרגו אחד את השני בלי חשבון, מי עושה דבר כזה? שואל הנציב מבלוז'ין, אפילו מלך שמרדה עליו קבוצה בתוך המדינה, אז מה הוא עושה? הוא לא שולח קבוצה קטנה כדי לטפל בהם.
צריכים לצאת עם כל העוצמה. איך יכול להיות דבר כזה שמשה רבינו לוקח 22 אלף חיילים מול 60 ריבו של אנשים שעבדו לעגל, 580 מול 22 אלף, איך אתה מפקיר את ה-22 אלף חיילים האלה? כך שואל הנציב מוולוז'ין. אומר הנציב מוולוז'ין, זה מה שכתוב כאן. משה רבינו היה חייב להחזיר בחזרה את כוח ההרתעה של גדולי ישראל מפני הערב רב. איך מחזירים בחזרה את כוח ההרתעה? אומר משה, אומר הנציב מוולוז'ין, מצאנו בגמרא במסכת סנהדרין בדף מ"ה, אומרת הגמרא, מעשה בשמעון בן שטח. רבי שמעון בן שטח הלך להילחם כנגד מכשפות. מה הוא עשה? הוא אסף 80 בחורים, כתוב שמה, ואמר להם לחכות בחוץ עטופים בלבן. הוא אמר למכשפות, אתם רוצים לראות את הקוסמות? ואמר לאותם 80 אנשים שיחכו בחוץ, שיהיה להם האות, ייכנסו פנימה, וכל אחד יוצא ביום גשום ויגיע עם תלית לבנה בלי גשם, יתפוס מכשפה וירים אותה באוויר, כי אם הם נמצאים על הקרקע אז הם יכולים להחזיר מעשה כישוב. הרים אותם לאוויר וחיסל 80 מכשפות בבת אחת. שואל הנציב מוולוז'ין, מה זה לחסל 80 מכשפות? אם אתה שומע שהמכשפה עשתה, מכשפה לא תחיה, תדון אותה בבית דין. הולך רבי שמעון בשטח, מחסל מכה אחת 80 מכשפות, מה זה? אומר, פשוט מאוד, ראה בזה שמעון בשטח צורך השעה, ובגלל צורך השעה גם עשה את זה משה רבינו. שנית הוא אומר, ראה כי פרעו הארון לשמצה בקמיהם, שמטילים מורה על גדוליהם שיהרגו אם לא יישמע להם, הרי הם רבים והוא יחיד, על כן רצה משה להראות בזה המעשה שאין מורה ופחד לעובדי השם מהמון העם. עד כאן דברי הנציב. אם ככה, נחזור בחזרה לדבריו הנפלאים של הרב נבנצל בספרו. אם אתה אומר שחטא העגל על פי המהלך הזה של הנציב מוולוז'ין הייתה מרידה בגדולי ישראל, זה היה הבסיס לחטא העגל, על חטא העגל בעצמו אתה לא מעניש אותם, כי מבחינה זאת הם אנוסים, הם היו מבועלים. על מה העונש המרכזי? זה על זה שהם הלכו וכתפו את גדולי ישראל, את אהרון וחור, את חור הם הרגו, ואת אהרון הם כפו אותו לעשות את העגל. על זה נאמר, תבוא האם ותקנח צועד בנה. באה פרה אדומה. פרה אדומה זה הפרשה שיש בה דינים וחומרות שקבעו חכמי ישראל. יש לה הנחות שכל אחד שואל את עצמו, מה הולך כאן בפרה אדומה? זה שמזים עליו ניתר וזה שמזה נטמע, איך יכול להיות דבר כזה? יש כאן דברים שהדעת לא סובלת אותם. אומרת התורה, זאת חוקת התורה ולא זאת חוקת הפרה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. באה פרה אדומה ומקנחת צועד בינה. מה זה הצועה? הצועה של העגל היה בזה שקפו את גדולי ישראל להישמע לעם. התקנה של פרה אדומה שהעם נשמע לתקנות חז"ל. התיקון שיש כאן, אם אתה אומר שחטא העגל זה לשמצה בקמיהם, שהם קמו כנגד הגדולים שלהם, אז מה התיקון בפרה אדומה? את כל החומרות שיש בפרה אדומה, את כל התיקונים שיש בפרה אדומה, שאתה מקיים דברי חז"ל, זה התיקון הגדול שיש כאן לחטא של חטא העגל. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. הצדוקים והערב רב זה אותו פירמה. שניהם הלכו באותה שיטה להילחם כנגד גדולי ישראל. כל דרשה שדרשו חז"ל, באו הצדוקים ואמרו בדיוק להפך. אם בתורה כתוב שההכנסה של התורת שמים אותה על הגחלים בקודש הקודשים, אז הם עושים להפך. אתם לא תגידו לנו מה לעשות. אז מה התיקון? באים הצדוקים ואומרים, אם יש כולה אחת בדיני פרה אדומה, שלא צריך הערב שמש ודי בטבול יום, באים הצדוקים ואומרים, גם בכולה הזאת אנחנו נחמיר. אף על פי שאנחנו הפעם לא מחמירים, כל התהליך שלנו זה הקלות. אם כאן המלחמה שלנו כנגד גדולי ישראל, אנחנו רוצים להמשיך את חטא העגל. חטא העגל מבחינתם זה הצדוקים. הצדוקים נענו מלחמה כנגד גדולי ישראל. זה המהות של הצדוקים. אם ככה, כל המהלך הזה מהווה מלחמה אחת ממושכת כנגד גדולי ישראל. אומר הרב נבנצל בספר שלו, תבין טוב מאוד מה זה הנושא של פרה אדומה שהם כל כך החמירו. הם רצו להוכיח שחטא העגל ממשיך. הם לא רוצים את כפרת פרה אדומה, שאתה כפוף לגדולי ישראל. מבחינתם, חטא העגל נמשך. איך הוא נמשך? אנחנו קובעים מה לעשות. עם אלה פני הדברים, נוכל לצרף בסייעתא דשמיא, מה שכותב הרב דסלר במכתב מאליהו, חלק א', עמוד 75.
כותב הרב דסלר, פרשת כי תישא תמיד באה אחר ימי הפורים. בשנה פשוטה, בשנה מעוברת זה לא יוצא, אבל בשנה פשוטה הוא תמיד מגיע אחרי ימי הפורים. ביום ראשון חגגנו בסייעתא דשמיא את ימי הפורים לששון ולשמחה. ביום שני פורים דמוקפים, ברוך השם. מה היה בפורים? כותב הרב דסלר מה שהוא שמע מאדונו מורו ורבו, ששמע את זה מפי רב שמחה זיסל זיו מכלם. מגיע משתה של אחשוורוש בשנת 3 למולכו. הוא מזמין את כל היהודים לבוא למשתה. מזמין, כל יהודי מקבל הזמנה לבוא למשתה. מה עושים כשיש הזמנה לבוא למשתה של אחשוורוש? שואלים את גדול הדור, הולכים או לא הולכים? זו שאלה. המקום הזה מציגים את כלי המקדש. במקום הזה לובש אחשוורוש בגדי כהן גדול. יהודי מותר לו להיכנס, אסור לו להיכנס, למרות שכרצון איש ואיש. היה לכל אחד את האוכל שלו, כל אחד את ההכשר שלו. מי שרצה בדת, בדת, מי שרצה בית יוסף, בית יוסף, מי שרצה חתם סופר, שארית ישראל. כל אחד את ההכשר שלו, רצית, קיבלת. ללכת אבל למשתה או לא? שואלים את מרדכי, היהודי אומר, בשום פנים ואופן לא. בשום פנים ואופן לא! אומר להם מרדכי, כל מה שהוא רוצה שתחתאו שמה, הוא יוכל לקטרג עליכם, שלא תלכו. אמרו לו רבי מרדכי, אנחנו מאוד מעריכים אותך, מוכירים אותך, מאוד מאוד. באים אליך לקבל ברכות בשעת מצוקה וצרה. בפוליטיקה אתה לא מבין. מה יש לך עם פוליטיקה? אחשוורוש עושה יום הולדת, כולם באים מהודו ועד כוש, 127 מדינות, היחידים שמחרימים את הטקס, דתיים. רק היהודים לא באים. אתה יודע מה הוא יעשה? יסגור את ועד הישיבות, יסגור את התקציבים ממוצא דתית, ילך למקווה, יסגור השיבר. מה קרה לך? עכשיו ביום הולדת שלו אתה הולך להסגיר אותו, בשביל מה? אוכל כשר, מציגים, נסגור העיניים. אתה יודע מה אנחנו יכולים לעשות במשתה כזה? יושבים שם נציגים מ-127 מדינות, מחליפים כרטיסי ביקור. הוא יושב ראש המועצה המקומית, זה היושב ראש, הוא ועדת הקרקעות, הוא ועדת הדוס, ועדת האכלוס. נעשה, עזרת השם, בשעודה כזאת אפשר ליצור הרבה קשרים. נחליף www.strudel.ww, ואנחנו נהיה בעזרת השם, כל אחד יעביר את ה-W לשני, עם השטרודל או בלי השטרודל, יהיה בסדר גמור. נחליף ויהיה בסדר. יופי. מרדכי אומר, לא צריך W, שטרודל אפשר לאכול בבית, לא צריך ללכת לשם. לא צריך, לא W ולא נקודה, לא לאכול למשתה. כבוד הרב, אתה לא מבין בפוליטיקה. אני לא מבין בפוליטיקה, כבוד הרב, זה לטובת עם ישראל. לשם שמיים! אומר משה רבנו, אומר מרדכי, לשם שמיים שבו בבית. 18,500 איש הלכו כנגד מרדכי הצדיק והלכו למשתה. חזרו מהמשתה, שמחים וטובי לב, אכלו, שתו וקלקלו רחמנא ליצלן בזנות. שנה ראשונה, ברוך השם, הכל עבר חלק. מה זה עבר חלק? כל אחד שולח www.strudel.com, מחליפים קרקעות, עמותה פה, עמותה שם, מעבירים צ'ק לפה, צ'ק לשק, יחסים טובים, אילו ואילו בצ'יק צ'וק מצ'ק צ'קים, הכל בסדר. ברוך השם, הכל עובד! מרדכי, נו מי צודק? אנחנו אתה, מי צודק רב הלב? אמרנו לך, רבנים, מה מתערבים בפוליטיקה? תן להם ללמוד, שילמדו, יענו על שאלות, תיתנו ברכות, תיקחו כפית לך, ושלום על ישראל. מה אתה אומר לנו מה לעשות עם אחשוורוש? אתה מסוגל להדליק עכשיו את המדינה עם אחשוורוש הזה שאתה יודע שהוא לא נורמלי? מה קרה לך? שנה ראשונה עבר הכל בסדר. שנה שנייה הכל בסדר. שלישית הכל בסדר. כבר שכחו כולם שהלכו פעם למשתה. בוטל החרם מבנק הלאומי, הכל בסדר. הכל. כולם הלכו, הכל הסתדר, שכחו שהיה אירוע פעם, הכל נגמר. בשנת 12 למלכותו אחרי 9 שנים, פתאום גדל המן במפורת יוסף, והמן גדל ואחשוורוש אומר צריך להשתחוות בפני המן. פתאום המלך ואחשוורוש יושבים, אחשוורוש והמן יושבים לשתות, להשמיד, להרוג את כל היהודים. מתי? י"ג בחודש אדר, שנה הבאה, כל היהודים. וואו, איזה גזירה. באים למרדכי, ראית את הקודם? מה הבעיה? תעשה להם www.strudel.com. שלח להם, תגיד לכל החברים שלך, strudel.ww. שידברו, שידברו איתו, שיבטל את ה-W עם השטרודל. יש לכם קשרים איתם, נו, דברו איתם. כבוד הרב, אנחנו היינו מדברים איתם. אתה הבאת את כל הצרות בגללך. אם אתה לא היית עושה את מה שאתה עושה לאמן, לא היה כל הסיפורים האלה. הייתה גזרה שכל יהודי צריך להשתחוות לאמן. כולם צריכים להשתחוות לאמן. אחד לא קורא ולא משתחווה. אחד, מרדכי. מה אכפת לך להשתחוות? מה קשה לך לעשות ככה? מה קרה? שילמה להדיק אותו.
הוא נמצא עכשיו למעלה ברום המעלה, שימה, תתכופף. אומר תוספות במסכת סנהדרין, להמן היה צלם, היה לו דמויות על הזה, מרדכי לא רצה להשתחוות, זה עבודה זרה. הוא נפסה, אתה לא רוצה להשתחוות, לא קרה כלום. שב בבית, שב בבית, מה אתה צריך לצאת החוצה? כל זמן שהמן דורש להשתחוו לו, שב בבית, מה אתה צריך מניין? נגייס לך מהישיבה 15 בחורים, כל בוקר שחרית, מנחה וערבית, יבוא אליך הביתה. אתה רוצה דווקא לצאת הישיבה, צא בחושך 2 בלילה כשהוא לא יוצא מצא, ותחזור למחרת ב-12 כשהוא כבר יושן. למה אתה צריך ללכת מולו? הולך מרדכי מולו, ולא רק שהוא לא משתחווה, הוא גם מרים לו את הרגל ומראה לו את השטר ששם כתוב, שהמן מכר את עצמו לעבד למרדכי. מרים, הוא אומר, אתה לא תחווה, אתה שתחווה לי, לא שתחווה לך. כתוב בחז"ל, יום אחד אמר לו המן, אתה לא רוצה שתחווה, אתה שתחווה. אבל תגיד שלום! שלום, אתה יכול להגיד? אמר לו מרדכי, אין שלום לרשעים, אמר השם. אומר לך שלום, מה קרה? תגיד לו שלום, אתה תעשה לו ככה, אתה תגיד שלום, תגיד לו ביי. ביי. מה אבקש ממך? למה אתה מגרה את הדוב? בשביל מה אתה מגרה אותו? בשביל מה? אז מי השם? פתאום באה הגזרה להשמיד, להרוג ולאבד, אומרים למרדכי, יאי, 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 הכל בגללך. אנחנו הלכנו למשתה, ברוך השם. לא רק שלא קרה לנו כלום, יצרנו קשרים, ברוך השם, הכל בסדר. אלמלא אתה היית מתגרה בהומון הזה, ולא היית עושה לו מה שנקרא מול העיניים בכוונה, היינו מזמן אחרי הגזרה. שולחים כמה לירות לפה, שולחים כמה לירות לשם, לוקחים כמה שרים, מורחים והכל נגמר. בגללך, כל הצרות בגללך. אבל מה האמס כותב הרב דסלר? כולנו הרי יודעים את האמת. 9 שנים הקדוש ברוך הוא המתין עם החשבון הזה שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. 9 שנים משנת 3 עד שנת 12. מה היה בסוף? אומר הרב דסלר. בא מרדכי היהודי ואומר להם, רבותיי, אתם רוצים לשמוע לי? עד עכשיו עשיתם מה בא לכם. הלכתם למשתה, עד עכשיו אמרתם שאני השם, אתם רוצים לשמוע בקולי, תשמעו מה שאני אומר לכם. צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. מה זה צומו עליי? כל אחד שצומו עליי, הוא לא אוכל ולא שותה. ראיתם פעם מישהו שצם ואוכל ושותה? אין דבר כזה. חבר עשו לה איזה ערבי אחד, עשה לו עבודות ברמדאן. חבר גר בחשמונאים. עשו לה עצה ערבי אחד ברמדאן. כמובן, עשה כל פעם על הרצפה שם, עשה כל הרבה משתחווים. בקיצור, יום אחד הוא רואה את הדלת איפה שהוא עובד, רואה את הדלת סגורה. אז הוא פותח את הדלת, רואה אותו אוכל חתיכה לפה גדולה כזאת, באמצע הרמדאן. שואל אותו, מחמוד, מה קרה לך? אתה אוכל ברמדאן? הוא אומר, אני רפורמי. נו, ככה אומר הערבי, ככה אומר לו. אז הוא אומר לו, אז מה אתה משתחווה? הוא אומר, זה בשביל הערבים האחרים, הוא אומר. שהם יראו שאני דתי. טוב? אומר, מה אתה עושה? מה מרדכי עושה? אומר, רבותה, אתם רוצים להישמע לי? אל תאכלו ואל תשתו. לא תהיו רפורמים. בחוץ תשתחוו ואחרי זה בפנים תאכלו. אל תאכלו ואל תשתו. כל מי שצם לא אוכל ולא שותה. אמר, רבותיי, לא לאכול מצות ולא לשתות יין. הלילה זה ליל הסדר, צריכים לבטל בשבי, אל תעשה, אכיל אסמצה, מורויר ושתיית 4 כוסות. מרדכי, אתה מבטל שתיית 4 כוסות, אכילת מצה ומרור? אתה? אתה סיבכת אותנו ועכשיו אתה מבטל מאיתנו גם אכילת מצה? אומר לה מרדכי, צומו עליי, תשמעו עליי, תשמעו מה שאני אומר לכם. אם אתם תשמעו מה שאני אומר, תראו שרווח והצלה יעמוד ליהודים. אל תעשו מה שאתם חושבים, תעשו מה שאני אומר. אם אלף בני הדברים, אומר הרב דסלר, יוצא שכל הנושא של פורים היה בתוצאה ממה? אמרו שהאמונת חכמים התערערה. 18,500 תושבי שושן שמעו לכל העצה הפרטית שלהם ולא שמעו לכל עצת מרדכי. זה הערב רב שהורו לגדולי ישראל מה לעשות. הם אומרים למרדכי, שב בשקט, אנחנו הולכים למשתה. זה בדיוק מה שעשו הערב רב. אמרו לאהרון, אתה תעשה מה שאנחנו אומרים לך. מה היה התוצאה מזה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מה היה התיקון לזה? כשעם ישראל שמע בקולו של מרדכי, צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, זה היה התיקון. עם אלה הדברים רבותיי, נוכל בסייעתא דשמיא לסיים את השיעור. שואל האוזניים לתורה, הפרשה נפתחת בענייני שבת ומסתיימת בענייני המועדים. שואל הרלב"ג, התורה פותחת בענייני שבת ומסיימת בענייני המועדים. מה זה? מה מונח בזה? אומרים כל המפרשים, תשובה אחת פשוטה.
רצה הקדוש ברוך הוא להחזיר אותנו בחזרה מהטענה הזאת שעם ישראל אמר, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים. אלה אלוך, נתן לנו הקדוש ברוך הוא את השבת. מה אנחנו אומרים שאנחנו עושים בקידוש? זכר ליציאת מצרים. נתן לנו הקדוש ברוך הוא את הפסח. מה פסח? כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. נתן לנו הקדוש ברוך הוא חג השבועות. למה חג השבועות? כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ונתן לנו את התורה. נתן לנו הקדוש ברוך הוא סוכות. למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. אומר הרלב"ג, היות ועם ישראל הכריז על העגל ואמר, אלה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, הפתרון לזה, שבת לפניה ומועדים אחריה. אם תשמור את השבת, הזכות של השבת תגן עליך מפני חטא העגל. אומר האוזניים לתורה, זה מה שאומרת הגמרא במסכת שבת, כל המשמר שבת כהלכתה, אפילו חטא כדור אנוש מוחלים לו. שמירת שבת כהלכתה מביאה למחילת עוונות. אלה הדברים שכותב הרלב"ג, ואלה הדברים שכותב גם האוזניים לתורה. אבל אנחנו רוצים להוסיף רק עוד קטע אחד, שכבר הזכרנו אותו בעבר לפני כמה זמן, אולי שנה או שנתיים, ועכשיו הדברים חוזרים על עצמם בצורה נפלאה ביותר. הבן יהוידע בגמרא במסכת מגילה, מביא מה שהוא מצא בספר שער החצר, בכתב יד. והדברים קשורים לפרשת השבוע. אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור. שואלת הגמרא, אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור, מה הסמיכות אחד לשני? אומרת הגמרא בפסחים קי"ח, אומרת הגמרא במכות דף כ"ג. כל אדם שמבזה את המועדים, אומרת הגמרא, כאילו עובד עבודה זרה. אדם שמבזה את המועדים כאילו עובד עבודה זרה. שואל הספר כותנות אור, המבזה את המועדים כאילו עובד עבודה זרה? למה, מה קרה? הוא לא חילל את היום טוב, אומר רש"י, במסכת מכות. הוא חילל את חול המועד. הוא פתח חנות שלא צריך לפתוח אותה. אדם שפותח חנות שלא צריכה להיפתח בחול המועד, כאילו עובד עבודה זרה. למה, מה קרה? פתח חנות, אז מה קרה? שזה כאילו עובד עבודה זרה. אומר הספר שער החצר, תשובה נפלאה, מביא אותו הבן יהוידע במסכת מגילה. ברצה הקדוש ברוך הוא לבטל את חטא העגל. חטא העגל יש בו שש שעות של עגל. והיה כי בושש משה לרדת מן ההר בשש שעות. החל מהשעה השישית עשו את העגל. כמה זמן זה נמשך? אומרים חז"ל שש שעות. דרך אגב, ראיתי בספרי המקובלים, אני לא יודע להסביר לכם מה העומק שבזה, אבל בספרי המקובלים כתוב שתפילת המנחה באה לתקן את חטא העגל. מנחה בגימטריה עגל, אותו מספר 103, גם עגל 103 וגם מנחה 103. ממתי מתחילים להתפלל מנחה? מהשעה שבו עשו את העגל. העגל בא לחפר, המנחה באה לחפר על חטא העגל. לא נכנסתי להבין, אבל ראיתי כמה מקובלים שמביאים את אותו רעיון. שש שעות עשו את העגל. מ-12 בצהריים והיה כי בושש משה לרדת מן ההר, אז עשו עגל. כמה זה נמשך? שש שעות. אומר הבן יהוידע, ומצאתי בספר שער החצר. ביקש הקדוש ברוך הוא לבטל שש שעות אלה שעם ישראל עשה, הוא רצה לבטל אותם מעם ישראל. איך מבטלים אותם? מביא הספר שער החצר ארבע פסוקים שבהם כתוב אלה. אלה אזכרה ואשפחה עליי נפשי, תהילים מ"ב. אלה אלוהיך ישראל, שמות למד ב', גם אלה תשכחנה, ישעיהו ממת, אלה מועדי השם. רצונו לומר, אלה אזכרה תמיד כדי לתקן את חטא העגל. ואיזה חטא? של אלה אלוהיך ישראל. ומה התיקון שגם אלה תשכחנה? אלה מועדי השם. אומר הספר שער החצר, רצה הקדוש ברוך הוא לבטל את השש שעות של העגל. איך מבטלים אותם? נתן לנו הקדוש ברוך הוא את המועדים לבטל את חטא העגל. איך מבטלים את מועדים, איך מבטלים את חטא העגל? יש לנו שבע ימים בפסח, שבעה ימים בחג הסוכות בלי שמיני עצרת, כי שמיני עצרת הוא רגל בפני עצמו, לא יושבים בו בסוכה, וחג השבועות הוא יום אחד. שבע סוכות ושבע פסח ושבועות אחד, 15 ימים שבהם מחפרים על חטא העגל. איך? אומר הבן יהוידע בשם ספר שער החצר, שש שעות של העגל צריכים להתבטל ב-60. אם אתה צריך פי 60 כדי לבטל את העגל, אתה צריך כנגדם 360 שעות. 360 שעות התבטלו שש שעות של העגל. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתנו שבע ימי פסח, שבע ימי סוכות, אחד של שבועות, 15 יום. בכל יום יש 24 שעות.
24 שעות כפול 15, הגעת ל-360. ב-360 שעות של המועדים מבטלים את חטא העגל. אם ככה אומר הבן יהוידע, אתה מתפלא למה פרשת חטא העגל מסתיימת בפרשת המועדים? כי פרשת המועדים זה התיקון. אחרי הפרשה של העגל מתחילה המועדים לומר לך, 15 שעות זה הכפרה. עד כאן, 15 ימים זה הכפרה. עד כאן דבריו של הבן יהוידע במסכת מגילה. אומר הבן יהוידע, ורציתי להוסיף עוד דבר אחד, שלדעתי זה מה שכתוב כאן בפרשה. משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי אני את טובך, אני רוצה לראות את ההלכים שלך, את ההנהגות שלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אעביר כל טובי על פניך, כותב הבן יהוידע, ותיבת טובי תחלק לשניים, תחלק את הטובי לשניים, וקרי בי, טוב בי, פירוש, בשביל תיקון אבון ההגל, לבטל 6 שעות של איסור, אני אעביר כל טוב תתוו ימים של פסח, שבועות וסוכות בי, כלומר בקדושתי, אתן להם את קדושת החג של המועדות, כדי לבטל את אותם 6 שעות של חטא העגל, זה מה שביקש הקדוש ברוך הוא, ונתן לכן נתן לנו את המועדים הללו. אם ככה אומר הספר קוטנות אור, תבין טוב מאוד. אומרת הגמרא, כל המבזה את המועדות, כאילו עובד עבודה זרה. שאלנו איך יכול להיות המבזה את המועדות עובר עבודה זרה? אומרה שהיא כולל חול המועד. מה פתאום חול המועד? פשוט מאוד. אם אתה צריך 360 שעות כדי לבטל את חטא העגל, איך אתה מבטל? 360 שעות זה כולל את ימי חול המועד. זה 15 ימים. ה-15 ימים האלה הם המבטלים את אותם 6 שעות של חטא העגל. פרשת השבוע, פרשת כי תישא, היא הפרשה שעוסקת בחטא שעל פי הנציב מוולוז'ין. חטא העגל היה לשמצה בקמהם. זה שקפו את גדולי ישראל, אמרו להם, אתם תעשו מה שאנחנו אומרים. התיקון של זה, זה פרה אדומה, להישמע, לקפף את עצמך, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אתה לא צריך לשאול למה. אתה לא מבין יותר טוב מהרבנים, יש להם עיניים יותר טובות ממך, הם רואים דברים למרחוק שאתה לא רואה. וזה העיניים שהקדוש ברוך הוא נתן להם, לאותם עוסקים בתורה ויגעים בתורה. כל מי שמערר אחר הבור, אומרים חז"ל, כמערר אחר השינה. באה הפרשה הזאת ומלמדת אותנו דווקא אחרי חג הפורים, דווקא אחרי הימים האלה הנעלים, שעם ישראל אמר למרדכי, אתה אל תתערב, אל תגיד לנו מה לעשות. באה פרשת כי תישא ומביאה את חטא העגל, שזאת הייתה ההנהגה של הערב רב, שקפו על גדולי ישראל מה לעשות. התיקון של זה זה פרה, שכל אחד ואחד יקבל על עצמו את מרותם של גדולי ישראל. אמונת חכמים זה הבסיס שלנו, ובזה נתקן את העניין של חטא העגל. כאשר אנחנו קוראים את פרשת פרה אדומה, יזכנו הקדוש ברוך הוא, כמו שכותב המשנה ברורה, כמו שכותב השפתי כהן, שיראה עלינו הקדוש ברוך הוא רוח ממרומים, ונזכה בעזרת השם, וזרקתי עליכם מים טהורים וטיהרתי אתכם, ונזכה עוד השתה בעזרת השם, לראות בבניין בית המקדש, ולהקריב שם מן הזבחים ומן הפסחים, במהרה בימינו אמן ואמן.